חברים, המשחק המפורסם של חברת גאוני, טאקו חתול אסגווינה פיצה, קיבל גרסה לילדים, שזה נורא חמוד, נקרא טאקו חתלתול פיצה. זה משחק טיפה יותר קצר, מבחינת גם הזמן וגם מבחינת הזמן תגובה שצריך, כי זה מותאם לילדים, מתאים לשניים עד שישה שחקנים, וזה עד 5 דקות משחק, זה ממש כיפי, אפשר לקחת את זה לכל מקום, איך זה עובד, אנחנו מחלקים 10 קלפים בעצם לכל אחד, וכל מה שאנחנו בעצם צריכים לזכור, זה צמד המילים, טאקו חתלתול פיצה. בניגוד למשחק הרגיל, אוקיי? אנחנו לא צריכים לשמור פה על הסדר, אנחנו יכולים להגיד כל אחד לנחש כל אחד מהדברים שיכולים לצאת. אז לי, את תנחש ראשון ותפתח קלף. טאקו. אוקיי, לא יצא לו טאקו, יצא לה פיצה. אז אני עכשיו, תורי. פיצה. אוקיי, יצא לך טלטול. את? פיצה. גם לך יצא לך טלטול. אני אומר טאקו. יצא לך טלטול. חטלטול. או, עכשיו אתם רואים? היא אמרה חטלטול ויצא חטלטול, אז יש לה עוד תור, צריך להיפטר מכל הקלפים. קדימה. חטלטול. אוקיי, יצא לך פיצה. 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 אם יוצאת סוכריה, צריך מהר לשים את היד על הסוכריה, ואז התור עובר אליי. פיצה. עוד אחת. עכשיו תורי עוד פעם. פיצה. תורך. פיצה. חטלטול. טאקו. יפה, יש לך עוד תור? טאקו. עוד תור? טאקו. אך, חתלתול. טאקו. אך, יפה, לי יש תור, חתלתול. ו... חתלתול. לי הניצחה! יאי, נפטרה מכל הקלפים. אז זה המשחק מאוד קל, קל להסביר גם לילדים הקטנים ביניכם, ומאוד מומלט, כי כל המשחקים של גאוני זה פשוט מגניב ומטורף, חברים. אז יאללה, אתם יכולים לקטות כבר את המשחק הזה בחנויות צעצועים, בחוויה הארץ, תהנו, חברים.